עכשיו בוא תגיד אתה מה רצית אתה להגיד קודם על הדיור. לא, איך מורידים? לא, בוא נדע את הבעיה. לא, כי אתה הבאת דוגמה, לא, אתה הבאת דוגמה, אתה הבאת דוגמה. מה היה התובנה שלך בעניין? אמרתי, יש כזה דבר, אמרתי, יש כזה דבר. כשיש ביקוש, המחירים עולים. כשאין ביקוש, המחירים יורדים. ככה זה החוק, פחות או יותר. נניח. יש כמו שיש היצע גדול יותר, אז המחירים עולים. זה או מפה או מפה. למה זה לא כל כך נכון? בוא נבדוק את הדבר הזה. אם יש ביקוש, המחירים עולים, אבל זה רק אם יש מגבלה על כמות המוצרים, על כמות היצרנים. שמרתי על ההיצע, עכשיו? בסדר, אוקיי, עכשיו בוא נעשה עכשיו הפוך. עכשיו אמרו, אם אין ביקוש, המחירים יורדים, אבל רק אם יש לך אלטרנטיבה אחרת. תבין? אם לדוגמה לי יש מחסן, ויש בו מזון, ורק אני מוכר את המזון. עכשיו אני מוכר כל כוס מים בשקל. כוס מים שקל. עכשיו אנשים יגידו, זה יקרן, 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 לא, לא נקנה מים. אוקיי, אני אומר, אל תקנו מים. עכשיו, מה קורה לי? אני נדפק, כי המים אצלי מתחילים להתקלקל במחסן. אבל כשהם יבואו לקנות, אני לא אבין את המחיר. אני אגיד לו, עכשיו זה עולה 2 שקל, כי עכשיו אתה צריך לסבסד זה שהפסדתי עם השביתה שלך. ולכן ברק אתה חייב לשתות מים. זה נכון שאם לא יקנו דירות, כי הוא אמר בהתחלה, אם לא יקנו דירות, ירד המחיר. מה זה אם יקנו דירות? זה איפה יגור ברחוב? מה זה אם לא יקנו דירות? למה יש לך אלטרנטיבה? אין אלטרנטיבה. פועלים. אם הייתה אלטרנטיבה, אם הייתה... משפחות, דוגמא. נכון, תגור באוהלים, בשדות, ביערות, תבנה בונקר, נכון? תגור 10 אנשים בחדר, נכון? זה מה שיש אנשים שחיים ככה. אבל תקשיב, האלטרנטיבה היא יחס גם לתרבות החיים שלך, נכון? תראה, אתה גם לא חייב כלום, אתה גם יכול סתם להיות הומלס. תהיו הומלסים. נכון, לא מתאים לך מחירי הדיור, מעכשיו אתה הופך להיות הומלס, גם אפשר. זה לאכול את הביקוש. עכשיו אפשר גם ממש אחר, זה מה שאומרים להגיד את ההיצע. להוריד את הביקוש, לא אמורים להוריד את הביקוש על משהו שיש לו ביקוש. אתה יכול להגדיל את ההיצע? נכון, לא להוריד את הביקוש. מה להוריד את הביקוש? בסדר, אבל להגדיל את ההיצע. להגדיל את ההיצע, זה תהליך של שנים. זה לא תהליך של שנים. זה לא בטוח שהביקוש לא ימשיך זה לא תהליך של שנים, מה שרוצים עושים, כשרוצים עושים. אם רוצים, מוצאים פתרונות. אם רוצים, מוצאים פתרונות, לכל דבר. כלום, אני לא מוצא שום דבר, אני רק אומר לעבוד בצורת המסודרת. זה הכל. טוב, מי רוצה להוסיף על זה משהו? תובנות, משהו, מענות. צור לא... מעניין אותי, ההערה הזאת היא לא מעניינת אותי בדיוק. לא ממש הדיוק זה הדבר האחרון שמעניינתי, שהתפקו. מה שכן, אבל אני רואה ש... יש כבר במחאה כללית, אבל לא עניין בדיוק. זה עניין של לשנות הכל, לעשות חדש, לא יודע, לעשות. לשנות. היה לי פשוט נמאס להם. הכל, הכל, הממשלה מושחתת, וזה נתנחר, כאילו הכל. כאילו בוא נאמר שאין דבר שאולי לדבר. שאולי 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 נתקבל. כי אין דבר שלא מוכרים עליו. כאילו רוצים להפוך הכל חדש. בסוף זה מסתכל כדי כך. לדוגמה, רוצים להחליף הכל חוץ מאת ראש הממשלה. נגיד אמרו, אנחנו רוצים להחליף הכל, אבל לא את ראש הממשלה. תשאלי, טוב. לא, מה זה? הוא רוצה רק את הראש ממשלה. כל אחד רוצה שיפתרו לו את הבעיה שלו על חשבון אפשר הבעיות. זה בסביבה התחתונה. אם אתה מאחד את כל הרעיונות האלה, או אם אתה מסתכל, אתה רואה שבמהלות כולם רוצים בסוף דבר אחר, כולם רוצים... בוא נגיד ניקח מה יקרה, שנייה, בוא נגיד ניקח מה יקרה אם יאחדו את כל הרעיונות. אחרת אם נגיד הקימו גוף מאוחד, שכל אחד יגיד מה הוא רוצה. ובסוף יקבלו החלטה לפי מה שכולם רוצים. למה לקבל החלטה לפי חלק? בוא נקבל החלטה לפי כולם. אתה יודע מה יקרה בסוף? כולם לא יהיו מרוצים. כי המשאבים מוגבלים. בוא נניח לדוגמה שעכשיו תאסוף את כל המפגינים, את כולם, אתה רושם מה כולם רוצים ונותן, נניח. זה יבוא לחשבון תקציב הזה, יבוא לחשבון... מה יקרה? אז המחאה תגדל עוד יותר. בסוף, בסוף כולם יגיעו למה שהם רוצים, בסוף המשאבים מוגבלים, בסוף חלק ידבקו וחלק יפגינו. אבל זה עובד כל כמה אלפי שנים בצורה הזאת. זה כבר ברור. נכון. אנשים באו להם, שהם יקבלו את מה שהם רוצים, הם יצטרכו להתפשר גם. הם יצטרכו, הם לא יכולים להמשיך. לא ברור להם, לא ברור להם. לא לגמרי. כשהם מפגינים הם רוצים לקבל. אבל אני שואלת את כל הצעקה הזאת. רגע, שנייה, הוא, שנייה. הם מבינים אבל שהם יצטרכו לתת. מה יצטרכו לתת? יצטרכו לשנות את הארגונים. ברור, לאנשים כבר...
לא לכולם, שום, לא לכולם. איפה שאני מסתובב, לא, כמו שאני מדבר, חלק מהאנשים ברור להם שהם יצטרכו לתת. ברור להם שהם הביאו את זה על עצמם, ולא איזה ביבי. לא הביאו, מביאים. מביאים? לא באתי אתם לתת. אוקיי, רגע, רגע. נניח, לא יודע... אתה יודע מה צריכים לעשות המפגינים? הם צריכים לשנות את עצמם. במה לשנות את עצמם? ודבר אחד, משהו הרבה נחישות. אם הם היו סגורים על עצמם, אנחנו נחושים לקבל את מה שאנחנו רוצים, היה שינוי. כי אז, וואלה, 300 אלף אנשים חותרים למען להפיל את הבן אדם הזה בשלטון, אם הוא לא יחלק את הכסף איך שאנחנו רוצים. לא תחלק, אתה אף הבאת. לא, אבל יש פה משהו אחר שלהם. איך מאחדים? איך מאחדים? עזוב, עזוב. רגע, אנחנו בנושא אחר. עכשיו, מה אתה שואל איך מאחדים? אנשים לא באמת רוצים את הדברים. אתה אומר איך אפשר לאחד את האנשים? אם הם רוצים את הדברים האלה, אז הם היו יותר מתאבדים. נכון. הם לא באמת רוצים את זה, כי הם לא באמת רוצים את זה. אנחנו יודעים שהם לא רוצים. אבל אנחנו יודעים שהם כן רוצים כולם אותו דבר. בגדול, בפנימים. מה שהם לא יודעים שהם רוצים. מה אתה מנסה לומר? אתה שואל איך מאחדים אנשים סביב מטרה? נניח, איך אומרים להם למצוא, לשים את המטרות האישיות שלהם, שמזיגות להם? הוא רוצה להכניס את המפנים, נו. לא, אתה אל תדבר בשמו. לא בדיוק. לא ברמה הזאת. עוד פעם, אז מה הנושא? אנשים, יש להם תדרות שלהם. כן. מפריעות להם להשיג את מה שהם באמת רוצים. איך זה קשור למחאה? איזה דעות שלהם מפריעות להם? זה קשור לזה שהם רוצים, כולם רוצים איזה שינוי, אבל הם לא יודעים מה בדיוק, הם רוצים איזה משהו. לא, כל אחד יודע מה הוא רוצה. כל אחד, לפי מה שמפריע לו באותו יום. כן. ותשאל אותו, הם לא שמים שינוי. הרי אתה יודע שהוא לא יודע מה הוא רוצה. מה שיוצר שינוי, יש שני דברים שיוצרים שינוי. שזה יפה לראות את זה, זה כמו מה יגרום לך לרצות להתקדם יותר מהר לאחדות, בסדר? יש שני דברים שיוצרים שינוי, או שמספיק רע לך, או שאתה מספיק אופטימי שיהיה לך טוב. כאילו, או שאתה כל כך סובל שאתה אין לך ברירה, או שאתה כל כך אופטימי שאתה אומר, יש לי ברירה. עכשיו, איפה זה בא לידי ביטוי? איך התחיל כל הסיפור? בתוניס. שם כל כך רע, כל כך רע, שלא הייתה ברירה. תבין? מה זה טוניס? אחר כך מצרים, אחר כך פה, אחר כך שם. ועכשיו גם הסורים, לדוגמה, הם כל כך סובלים, שלא אכפת להם שהורגים אותם, כי הם כל כך סובלים, אבל אצלם זה גם מעורב. גם בתקווה. כי אם לא הייתה להם בכלל תקווה, הם היו זה. לדוגמה, באיראן הם גם סובלים, אבל כל כך אין להם תקווה שהם יתייאשו. אבל אם יהיה להם עוד יותר רע, או יותר תקווה, אז הם יפגינו. עכשיו מה שקרה פה, זה שאנשים לא סובלים, סובלים, אתה מבין? סובלים, אתה מבין? אלא מה? שפתאום בא להם תקווה. זאת אומרת שמה שייחד אותם, בן אדם הולך למען מטרה, בן אדם לא רוצה לסבול, הוא בודק איפה אני אסבול פחות, או איפה אני אענה יותר, זה אותו דבר. עכשיו, אנשים אומרים, אם אני אפגיל למען משהו, זה יגרום לי לסבול. כי בעיקרון, כשבן אדם מזדהה עם רצון, זה גורם לו לסבול. עכשיו, כדי ללכת להפגין, אתה צריך להיות משוכנע שלא תסבול מזה יותר מדי. כאילו, זה לא כמו תועלת. זאת אומרת, שלפני שהיה את כל המהפכות בעולם, הם היו פחות אופטימיים, אז הם אמרו, אם אנחנו נפגין, בכל מקרה זה לא יעזור, אנחנו רק נסבול ולא יוצא מזה כלום. עכשיו אומרים, רגע, אולי אנחנו נסבול קצת, כדי שלא נסבול אחר כך הרבה. תבין? זה, בסופו של דבר, זה מה שמאחד אותם. כמה הם חושב, מה בן אדם חושב שיעשה לו יותר טוב? הוא חושב, אם אני אפגין, בסך הכל הסופי יהיה לי יותר טוב. זה הכל. זה הסיפור. ואין לזה פתרון, אי אפשר לאחד אותם. זאת אומרת, אין לזה פתרון. זו שיהיה להם יותר רע, או שהם יהיו יותר אופטימיים. שני הדברים האלה יכולים לאחד אותם. אתה אומר שאי אפשר? לא, מבחינת החוקי המשחק. זה או שתיקח את כל הבתים של כולם, ותפוצץ להם אותם, ואז לא יהיה להם דיור, ואז יצטרכו לבנות דירות. זה לא... או שתתחיל לחלק... לא, אבל יש דרך אחרת, הדרך היא... אני אמרו כבר לא הדיור. אני אסביר לך מה עושים, עכשיו תלמד משהו. אל תלמד כלום, אתה יודע הכל... לא, אני אפשר. טוב, סתם, אני תודה הכל, מה זה משנה. תראה, צריך לעשות מולם מה שאני דיברתי איתו לדוגמה. לקחת את אותה מטרה ספציפית, ועליה להלביש את דרך החשיבה הנכונה. זאת אומרת, מה אתה רוצה? דיור? אין בעיה. עכשיו לשאול אותו, האם המהות היא הדיור, או המהות היא יוקר המחיה? מסקנה, אמרו אותי יוקר המחיה. אוקיי, אז קודם כל בוא נתמקד ביוקר המחיה. עכשיו, מה להגיד לבן אדם? אתה רוצה שיהיה לך יותר קל לחיות, שיהיה לך יותר כסף לבזבז, מקובל. אבל אתה מחויב ללמוד איך עובד המערכת. אתה מחויב ללמוד איך זה עובד, חייב ללמוד.
כי אם אתה, כי אם אתה אומר, תן לי את הפתרון הזה, אתה תדפק. אתה צריך ללמוד איך זה עובד. מה תלוי במה, מה אחרי למה, מה גורם למה. כי אם לא, אז גם אם בעד את ההזדמנות שלך, אז אתה לך כבר הזדמנות ולא עשית כלום. עכשיו, אני חושב שאם ראשי המפגינים, במה הם מתעסקים בעיקר? לא שאני מכיר אישית, אבל בעיקר, מה מתעסקים בעיקר בלארגן הפגנה, ושזה טוב לכשעצמו, ובלבנות מסמך דרישות. אבל אני לא יודע עד כמה הם באמת מנסים להבין את המשמעות הכלכלית של המשמעות הנוספת של הדרישות. כן, אני מסכים ש... איך הם מקבלים החלטות? אומרים, הרוב רוצים זה? הנה, הרוב רוצים. נכון, אבל מה המשמעות של זה? תבין, זה גם מבלבלים. יש נגיד מיסים ישירים, מיסים עקיפים, ואם יורידו מפה זה יקבל מפה. יש רק דבר אחד הם לא אומרים. רק נגד דבר אחד הם לא מפגינים. נגד מה? נגד השורש של הבעיה. השורש של הבעיה זה לא ראש הממשלה. ראש הממשלה בסך הכל עובד. עובד מדינה. אם הוא יחשוב שהולכים לפטר אותו, אז הוא יעבוד יותר טוב. אוקיי, ראש הממשלה הוא לא הבעיה. לא. ראש הממשלה זה עובד, זה כמו היה מישהו שאמר, למה הם השפילו את ראש הממשלה, אמרו לו שהם רוצים לדבר איתו פנים אל פנים? למה לא? הוא עובד שלך. מה כסף שלי? הוא מקבל משכורת, ואני אפילו גרמתי לו להיות שם.